לגבי עניין של חיפוש האמת הפנימית. והשאלה בעצם שנשאלתי זה מה יעשה אדם שמרגיש שהשכל שלו נחלש ושהכושר השיפוט שלו נחלש ושהאמת והשקר התערבבו אצלו. כי המטרה בעצם, מה שבעצם הבנו זה שבן אדם שרוצה להיות מאושר צריך לחפש את האמת. ומה העניין? העניין הוא שכל בן אדם, אם הוא יתבונן על מה שהוא עושה במשך היום, הוא ישים לב שכל המאמצים שאותם הוא משקיע במשך היום, המטרה שלו היא כדי להיות מאושר. בן אדם קם הבוקר לעבוד כדי להיות מאושר, בן אדם אוכל כדי להיות מאושר, בן אדם עושה את כל מה שהוא עושה כדי להיות מאושר. מה זאת אומרת מאושר? מאושר זה להרגיש טוב. וכל מה שבן אדם עושה כל היום זה כדי להרגיש טוב. בן אדם מחפש את תחושת הטוב, בן אדם רוצה להרגיש טוב. ובעצם, מאחר שהמטרה העיקרית של האדם בחיים זה להרגיש טוב, לכן ההיגיון אומר שלפני שבן אדם מנסה להרגיש טוב, אז עליו לנסות להבין את המערכת החוקים ואת המשאבים שעובדים לרשותו כדי להרגיש טוב. והדבר הראשון בעצם זה אומר שבן אדם צריך לנסות להבין מה זה טוב, מי זה שרוצה להרגיש טוב, מה האפשרויות להרגיש טוב, ולפי זה לנסות להרגיש טוב. ולכן בעצם, כשבן אדם מנסה להיות מאושר, עליו לחפש את האמת. מה זאת אומרת לחפש את האמת? בן אדם צריך לנסות לבדוק מה האמת לגבי האמונות שלי. האם האמונות שלי נכונות? האם תפיסת המציאות שלי נכונה? לדוגמה, נניח שבן אדם חושב שאם יהיה לו איזה משהו מסוים, אז הוא יהיה מאושר. בן אדם צריך לשאול את עצמו, האם הדבר הזה נכון או לא נכון? צריך יכול להיות שזה נכון, אבל גם יכול להיות שזה לא נכון. בן אדם בכל דבר ודבר צריך לנסות לחפש את האמת. וברגע שיש לבן אדם איזה בעיה, בן אדם צריך לשאול את עצמו מה האמת. האם הבעיה הזאת אמיתית? האם הבעיה הזאת לא אמיתית? מה זה מהותה של בעיה? מהותה של בעיה זה כאשר יש איזה מציאות והאדם רוצה שתהיה מציאות אחרת. ואדם צריך לשאול את עצמו, האם הרצון שלי שתהיה מציאות אחרת, האם הוא רצון נכון? מאיפה הרצון הזה מגיע? למה אני באמת לא מרוצה במציאות איכשהי? מה הסיבה שבגללה אני רוצה מציאות אחרת? והאדם צריך להתבונן לתוכו ולחפש את האמת. בעצם השאלה זה מה יעשה אדם שיכול להיות שעברו עליו משברים, נקרא לו דברים וכו' וכו', והוא מרגיש שהשכל שלו כבר נהיה חלש, ושהטוב והרע מורבבים אצלו, ושהאמת והשקר מורבבים אצלו. והשאלה היא איך בן אדם כזה יכול להגיע לחקר האמת, איך בן אדם כזה יכול להבין את עצמו באמת. הרי אם המחשבה של אדם כבר התבלבלה, ובן אדם כבר כבר יש לו אמונות תפלות, והוא יודע שהדמיונות מתעתעים בו, אז איך בן אדם כזה יכול בכל זאת למצוא את האמת? והתשובה היא די פשוטה, ולפני שניתן את התשובה נסביר את השאלה עוד יותר, ונחדד את השאלה ונקצין אותה. העניין הוא שמצד האמת, כל השכל האנושי של האדם הוא לא מדויק. זאת אומרת, מה שבעצם אני בא לומר, כשהאדם אומר מה אני אעשה, הרי השכל שלי נחלש ואני מבלבל בין אמת לשקר והשכל שלי לא מדויק, האדם צריך לדעת שהשאלה הזאת רחבה יותר, כי גם מה שנראה לאדם שזה נורמלי ושזה כן כושר שיפוט נכון, גם שם זה לא כושר שיפוט כל כך נכון. כי מי שיסתכל על האמת בעיניים, הוא יראה שהשיפוט של הבן אדם הוא סובייקטיבי, והאדם מאמין בכל דבר, או בהרבה מאוד דברים, ולעבוד על בן אדם זה לא מסובך, וגם מי שנדמה לו שהוא חכם גדול, יש הרבה דברים שהוא מרמת עצמו, וזה לא בעיה כל כך גדולה לרמות בני אדם. ולכן גם שכל שהוא נחשב לשכל ישר ושכל מאוזן, גם הוא לא בהכרח שכל מדויק. ובעצם מהותה של השאלה, הפנימיות של השאלה היא, זה כיצד אפשר באמצעות השכל שמעורב טוב ורע, באמצעות השכל שהוא לא מושלם, כיצד באמצעותו אפשר להגיע לאמת מושלמת. זאת בעצם מהות השאלה. זאת אומרת, כשהאדם שואל, השכל שלי נחלש ואני מרגיש שאני מבולבל ואני לא יודע איך לחפש את עצמי ואני מרגיש שאין לי פנימיות ואני מרגיש שאני לא יודע מה לעשות, הוא אומר, איך אני יכול להגיע לאיזה הערה גדולה או לאיזה תובנה או לאיזה משהו ששנל את החיים? האדם צריך להבין שהפנימיות של השאלה הזאת היא רחבה יותר. הפנימיות של השאלה זה איך שכל או ישות שמעורבת טוב ורע, איך היא יכולה להגיע לתפיסה של הכל טוב, איך היא יכולה להגיע למצב של אושר מוחלט. יותר מזה, הרי האדם רוצה להיות מאושר, ובעצם למה האדם לא מאושר? האדם לא מאושר כי יש בחיים גם סבל, כי יש בחיים גם תפיסת רע.
ואם בעולם שלנו היה רק טוב, דיינו, אם האדם היה תופס את המציאות תמיד רק כטוב, אז במילה הוא לא כבר צריך לחפש להיות מאושר, כי הוא במילה היה מאושר. וזה בעצם אומר שבתוך האדם עצמו יש שני כוחות, יש כוח של טוב וכוח של רע. ואדם שרוצה להיות מאושר, מה זה נקרא להיות מאושר? שיהיה הכל טוב. והשורש של השאלה הוא זאת פעם אותו שורש. איך אפשר לקחת מציאות שיש בה טוב ורע ולהפוך אותה להכל טוב? איך אפשר לקחת, כי מה זה סבל של האדם? הסבל של האדם נובע מנפרדות. כשהאדם אומר, אני רוצה משהו, באותו רגע נוצר סבל. אפילו שמביאים לבן אדם משהו, ובן אדם אומר, אני רוצה אותו, גם זה יוצר סבל. למה? כי ברגע שהאדם רוצה איזה דבר, אוטומטית הוא אומר, הטוב שלי תלוי בדבר הזה. אם לדוגמה נגיד נותנים לבן אדם דבר שאין לו משמעות בעיניו, אז האדם אומר, אוקיי, אני לא רוצה את הדבר הזה, וגם לא אכפת לי מהדבר הזה, ואז האדם לא מרגיש רע. האדם מרגיש טוב, כי בכל מקרה הדבר הזה לא משנה לי, אבל אם נותנים לבן אדם איזה משהו, והוא מאוד שמח שהוא קיבל אותו, בעצם האדם הזה עכשיו יצר סבל. למה האדם הזה יצר סבל? כי ברגע שאתה רוצה איזה משהו, אתה בעצם אומר לעצמך שהמציאות תהיה יותר טובה רק אם. ברגע שאתה אומר שהמציאות תהיה יותר טובה רק אם, ממילא אתה אומר שהטוב שלך תלוי באיזה משהו, וממילא אתה אומר שאתה גם כן חווה פחד לאבד את אותו טוב. ולכן בעצם כל רצון שהאדם רוצה אותו, הוא יוצר טוב ורע. כל רצון, לא משנה מה, בן אדם אומר אני רוצה לחיות, זה גם יוצר טוב ורע. למה? כי זה מה שאתה רוצה לחיות, זה באותו רגע זה יוצר לך את הפחד מלמות. עכשיו וגם להפך, בן אדם שאומר אני רוצה למות, זה גם כן גורם לו להרגיש רע. כי אז הוא אומר אני מרגיש רע מזה שאני חי. זה לא משנה. אם יש לאדם רצון עצמי, ברגע שבן אדם אומר אני רוצה משהו שונה מהמציאות, באותו רגע נהיה לאדם רע. ואני אחדד גם את העניין, כי זה בסדר גמור לרצות. השאלה היא, מה הרצון? האם הוא נפרד מהמציאות או זהה למציאות? אם האדם רוצה את המציאות כפי שהיא תמיד, דיינו, אם האדם אומר, אני רוצה את המציאות איך שהיא תמיד, אין לי שום בעיה, מה שקורה, קורה טוב לי באותו מידה, אז במילה, האדם אף פעם לא מחפש שיהיה לו יותר טוב, כי כרגע הוא רוצה בשלמות את מה שקורה לו כרגע, והוא גם כן לא מפחד שיהיה פחות טוב. כי כל מה שקורה טוב לי באותו מידה. כשבן אדם קם בבוקר הוא צריך להגיד לעצמו כל מה שקורה טוב לי באותו מידה. מה שקרה טוב לי באותו מידה, מה שקורה טוב לי באותו מידה, מה שיקרה טוב לי באותו מידה. בן אדם צריך להתרכז. הסבל של האדם נוצר לא בגלל מה שקורה. בן אדם צריך לזכור את זה. הסבל הוא לא בגלל מה שקורה. הסבל הוא בגלל שהאדם לא רוצה את מה שקורה. גם אדם חולה שעומד למות, הסבל שלו זה לא בגלל שהוא חולה ועומד למות. הסבל שלו זה בגלל שהוא לא רוצה להיות חולה ולמות. בן אדם שכואב לו הרגל ורע לו, רע לו לא בגלל שכואב לרגל, רע לו בגלל שהוא לא רוצה להרגיש את הכאב של הרגל. הכל תלוי ברצון, ובן אדם צריך להגיע לאיזון מוחלט של הרצון, שבו מה שקורה טוב לי באותו מידה בצורה מוחלטת. איך בן אדם מגיע לזה זה שאלה אחרת, אבל זה מה שבן אדם צריך להגיע. עכשיו, אם אנחנו בעצם נתבונן בעניין, אנחנו נראה שהדבר הזה הוא משימה בלתי אפשרית, כי בן אדם אומר רגע אחד, אבל במציאות יש טוב ויש רע, יש דברים שאני רוצה ויש דברים שאני לא רוצה. אז איך אני יכול להגיע במצב שבו יש דברים שאני רוצה ודברים שאני לא רוצה, למצב שבו כל מה שקורה יהיה לי טוב באותו מידה? איך אני יכול להגיע לכזה מצב? זאת אומרת, בעצם מה אנחנו רואים? גם השאלה הראשונה, וגם השאלה שצגנו אחר כך, וגם השאלה של עכשיו, המהות שלה היא פשוטה. איך אפשר לחבר את הנפרדות לאחדות? מה זאת אומרת? בנפרדות יש את הדואליות, יש את הערבוב של הטוב ושל הרע, של האמת ושל השקר, של הרוצה ושל הלא רוצה, של טוב לי ושל רע לי, של אני שמח ואני לא שמח. והשלמות, כל מה שאדם רוצה בעצם, זה להגיע לעולם שכולו טוב, זה להגיע למקום שבו הכל יהיה לו טוב. עכשיו, גם אם בן אדם רוצה שיהיה לו רע, זה בסדר גמור, אבל גם את זה הוא רוצה מתוך פרספקטיבה שהרע הזה יעשה לו טוב. מה שבן אדם באמת רוצה זה בסוף להרגיש טוב. בן אדם רוצה לרצות את המציאות. בן אדם רוצה להגיע למצב שבו יהיה אחדות בין הרצון שלו לרצון של המציאות. שמה שקורה במציאות הוא ירצה את זה ככתבו וכלשונו בשלמות. זאת אומרת, אם קורה משהו במציאות ואדם רוצה אותו, אבל הוא רוצה משהו יותר טוב, זאת אומרת שאדם לא רוצה את הדבר הזה בשלמות. ואם קורה משהו במציאות ואדם אומר אני רוצה שלא יקרה אחרת, לא שהוא אומר שאני רוצה שיקרה אחרת, אלא הוא אומר אני רוצה שלא יקרה אחרת, אני אומר אני רוצה שהמציאות יישאר ככה ולא אחרת, זה גם כן אומר שאדם לא ממש רוצה את המציאות. בן אדם צריך בכל רגע לרצות את המציאות כפי מה שהיא, בלי להגיד אני לא רוצה שהיא תשתנה, ובלי להגיד אני רוצה שהיא תשתנה למשהו אחר. בן אדם צריך להיות כאילו אין לו שום רצון עצמי כלל, כמו נגיד אבן, כמו כל דבר שאין לו שום רצון עצמי, שום תודעה עצמי, שום כלום. אח,
אחר כך, בתוך זה, האדם יכול להגיד, אני רוצה ואני לא רוצה וכו' וכו', אבל זה כבר עניין אחר. אבל קודם כל, אני צריך ליישר קו, להגיד, הכל טוב לי באותו מידה. ועכשיו, השאלה נשאלת היא,